אז אחרי שעשינו וירטואליזציה כבר הרבה מאוד שנים לשרתים, המשכנו בווירטואליזציה לתחנות עבודה. אנחנו היום אה, מתחילים לעשות וירטואליזציה לתקשורת, לסטורג', למערכות אבטחת מידע. בסופו של דבר המטרה היא... לנסות וירטוליזציה לכל הקומפוננט בדאטה סנטר, לספק אותם כשירות, לנהל אותם בצורה אוטומטית, אלסטית, בתוך הדאטה סנטר, מה שיאפשר ללקוחות שלנו באמת לבנות Cloud Infrastructure מאוד מאוד יעיל, עם עלויות מאוד מאוד נמוכות. אז בסן פרנסיסקו הכרזנו על ה-Software ה... Defined Data Center, ואנחנו כבר משחררים... בפתרונות שב-2013 ו-2014, שיוכלו ממש להראות למנמרים איך אנחנו משתמשים בטכנולוגיה הזאת, איך חוסכים כסף ואיך מנהלים דאטה סנטרים כמו שמנהלים אותם היום בסרוויס פרוביידרס הכי גדולים בעולם, רק שעכשיו אפשר לעשות את זה גם בתוך האנטרפרייז. אז בישראל היחס וירטואליזציה הוא מאוד מאוד גבוה, סדר גודל של 85% מהשרתים כבר וירטואליים, אנחנו רואים שלקוחות נמצאים בשלב טוב להתחיל לעשות וירטואליזציה לשאר הקומפוננט בדאטה סנטר, ובאמת לבנות Cloud Infrast הקהילה שלנו גדלה והולכת, אנחנו רואים uh, מספר חברים הולך וגודל. כמו כן, אנחנו רואים גם, uh, גם שינוי בסוג האנשים שמצטרפים. אנחנו רואים גם uh, מנהלי תשתיות, uh, אנשי סיסטם, uh, אנשי נטוורקינג, uh, אנשי סטורג' uh, כל אלה גם מצטרפים לווימאק. זה בעצם uh, מראה את המגמה וגם את החזון של VMware, של software Defined Data Center. בעצם uh, היכולת של VMware לנהל ולעשות orchestration לכל הרכיבים של uh, ה-Data Center, Networking, Storage, וככה אנחנו רואים גם uh, את החזון של VMware, זה חזון uh, שאפתני. אבל הם היו מובילים, הם עשו את מהפכת הקומפיוטינג של השרתים, הם גם ממשיכים לעשות את מהפכת ה uh, software Defined Data Center של ה-Data Center. אנחנו חוזים ל-2013 גדילה משמעותית של uh, חברי ה-VMAR, הקהילה תגדל, וגם uh, יגיעו, יראו, ואנחנו מתכוננים לעשות לפחות ארבעה uh, אירועים של VMAR במהלך 2013.